הרבה שואלים, גם בכלליות ההיסטוריה וגם במה שקורה בדור שלנו, שיש צדיקים שמקבלים על עצמם ביזיונות. ומצד אחד אנחנו אומרים שביזיונות זה דבר שמאוד מעלה את האדם, בליקוטי מוהר"ן, ובאמת לא רק בליקוטי מוהר"ן, בהרבה הרבה מאוד ספרים קדושים כותבים שעיקר תיקונו ועלייתו של האדם זה על ידי שהוא מקבל ביזיונות באהבה. אבל מה קורה כאשר הדבר גורם לחילול השם? אז בעומק הדבר זה לא באמת חילול השם, זה רק נראה כחילול השם. וקודם כל נזכור שהדברים האלה כבר היו אצל יוסף הצדיק וכל מה שדיברו עליו, וזה היה ביתר עוז וביתר סט אצל דוד המלך, שאצל דוד המלך לא הפסיקו להגיד כמה, מי זה דוד המלך? לא המלך החסיד, המלך הנואף, ואין סוף סיפורים. כתוב בגמרא במסכת בבא מציע, דוד המלך אומר, מעיד אני עליי שמיים וארץ, שאם יקראו את הבשר שלי לא ימצאו טיפה דם מרוב שפיכות דמים שעשו לי. כתוב בגמרא במסכת בבא מציע את הנקודה הזאת. הדבר ראשון צריך לדעת שעצם העובדה שצדיקים מאוד גדולים מקבלים על עצמם ביזיונות, המתקת הדינים שנעשית לעם ישראל אין לשער. רק לעתיד לבוא, שיבוא משיח צדקנו, נבין בכלל מה פעלו הביזיונות שצדיקים גדולים במשך ההיסטוריה קיבלו על עצמם. כמעט כל הבסיס, המעמד של עם ישראל, זה על היסוד הזה. וכמה פעמים היו גזרות נוראיות על עם ישראל, וצדיקים קיבלו על עצמם קיבלו על עצמם ביזיונות וביזיונות מאוד גדולים, פשוט ביטלו גזרות נוראיות מעל עם ישראל. אני שמעתי כמה וכמה פעמים בשם מצדיקים שאמרו שאפילו גזרות של כליה ושואה ומיטה חס ושלום על הכלל, צדיק שמקבל לעצמו ביזיונות הוא מבטל את הכל. זה מצד הפעולה שהצדיק מקבל לעצמו ביזיונות. מצד העניין של חילול השם, נגיד את זה בקצרה, זה דברים מאוד מאוד עמוקים, אבל יש ניסיון גדול מאוד ללמד זכות על הצדיקים שיוצא עליהם שמועות לא טובות. והרבה פעמים, כתוב בליקוטי מוהר"ן, כתוב גם בספר שנקרא ערבי נחל, היה אחד מגדולי תלמידי המגיד ממזריץ', שלמעשה כאשר יוצאים שמועות על צדיקים שחלילה נכשלו ועשו דברים לא טובים, זה ניסיון בשבילנו ללמד עליהם זכות. אנחנו נגיד את זה באופן כללי, איפה שאדם לא חייב להיכנס לזה, זה לא נוגע בדלת אמות האישיות של החיים האישיים של האדם, לא להיכנס לנושאים האלה בכלל. רק לבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא, אני לא יודע כלום, תעזור לכל עם ישראל, גם אלה שמדברים עליהם, גם אלה שלא מדברים עליהם, כל נשמה יהודית שתזכה לחזור בתשובה. ואז אנחנו מתקנים בזה, זה החלק שלנו, לתקן בזה תיקון מאוד גדול. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.